אדם צריך לראות את העשירות שלו. אדם צריך לקחת לו, חייב לקחת לו. אם הוא, או שיש לו זיכרון טוב כמוני, שאני מזכיר לעצמי טוב את העשירות שלי. כל יום אני מזכיר לעצמי את העשירות, כל יום. בשביל שהיצר לא יעבוד עליי. אז בוחר כל יום את העשירות שלי. או שאדם ייקח פנקס ויכתוב את העשירות שלו. ופה כולם זה מיליארדרים, פה כולם פה מיליארדרים. תחשוב, מה זה, מה, כמה מצוות אתה עשית עד עכשיו, כמה מצוות, כמה מצוות. אי אפשר להעריך מצווה, זה אין סוף, אין סוף. מצוות שהוא עושה כל יום. מניעת תפילין למשל שעה ביום. מברך מהברכות, כל ברכה בערך 10 מילים. כל מילה זה מצווה, אתה מבין? כמה תפילות הוא אומר, 3 תפילות ביום. כל מילה זה מצווה, שיספור, יישב ויספור. יישב ויספור את העשירות שלו. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שעזרת בי, נשמתי, חמלה רבה, אמונתך. או 12 מצוות, כבר הייתה על הבוקר 12 מצוות. אחר כך נוטל ידיים. עכשיו תספור, שתראה את העשירות שלך. אתה צריך לראות את העשירות שלו, שהיצר לא יפיל אותו בעצבות וייאוש. אני לא אזכור מה פתאום, השתבח שמו, כל יום אני עושה מצוות, ואני זוכה לעבוד את השם, אני עושה נחת רואה על השם. לזכור, כל הזמן לזכור. לזכור את העשירות שלו.